שוק המשכנתאות ביוני הוקפאו, נכון ליוני בעצם, מוקפאות 21% מהמשכנתאות, והיקף המשכנתאות בסך הכל 385 מיליארד שקלים, וזה בעצם מדאיג מאוד את בכירי המערכת הבנקאית, לקראת היום שבו אזרחי ישראל יצטרכו להתחיל לשלם את המשכנתאות האלה. טל הראלי, ראש המטה של המפקח על הבנקים בבנק ישראל, שלום לך גבירתי. שלום. טוב, בעצם בבנק ישראל, את בעצם יזמת את המתווה הזה, שזה מתווה שבאמת הקל על משקי הבית בישראל בצורה מאוד משמעותית, והרבה מאוד אנשים בחרו לנצל את זה, נכון? נכון, זה אכן מתווה שאולי רק נגיד במשפט מה המטרה שלו. המטרה בעצם לעזור ללקוחות המערכת הבנקאית שנקלעו לקשיי תזרימים בעקבות המשבר, משבר בריאותי שמהר מאוד הפך למשבר כלכלי, וצריכים איזשהו מרחב נשימה כדי באמת לסלוח את התקופה הזאת, לעבור אותה עם קצת אוויר לנשימה. ולכן נוצר המתווה הזה שאליו נרתמו כל הבנקים, כל המערכת הבנקאית, אימצו את המתווה הזה, והמטרה שלו באמת לאפשר דחיית תשלומים לתקופה מסוימת. אנחנו תכף נפרט איך כן. זה לגבי משכנתאות, איך זה לגבי אשראי צרכני. אז בעצם המתווה הזה באמת הקל, כמו שאמרת, על משקי הבית, אבל הקורונה לא הולכת להיגמר, גם לא משבר הכלכלי. אנחנו רואים את המוני הישראלי, מיליון אנשים שנמצאים עכשיו בבית, בחל"ת, או מקבלים דמי אבטלה. בסופו של דבר הם יצטרכו להחזיר את המשכנתאות. מה יקרה להערכתך ביום שבו הם יצטרכו לעשות את זה? אז חשוב לחדד, קודם כל, היום שהם יצטרכו לעשות את זה, זה לא מחר בבוקר. המתווה הזה, מיוחד לגבי משכנתאות, תופס עד סוף דצמבר 2020, ולמי שעוד לא ניצל את זה, יכול להגיש 6 חודשים קדימה עד סוף אוקטובר. השנה יכול להגיש את זה, אפילו להגיע לאמצע 2021, אז יש זמן עד שהוא מגיע לסיומו. ובכל זאת, לשאלתך, יגיע היום שהלקוחות יצטרכו לעמוד בתשלומים, כי בסך הכל זה דחיית התשלומים, אבל בסופו של דבר צריך לפרוע אותם. ופה אנחנו בעצם כל הזמן עוקבים אחרי כל ההתפתחויות בארץ ובעולם, וחושבים לאורך כל הדרך מה עוד אפשר לעשות כדי שהם לא ייקלעו למצב שהם לא יוכלו להתמודד איתו. יש חשש, אם זה באמצעות... כן, אם זה באמצעות, בבקשה תמשיכי. אם אתם באמצעות, למשל, לנסות להגיע להסדרים עם הלקוחות, לפרוס את התשלומים, להאריך את תקופת ההלוואה, אנחנו כל הזמן חושבים על כל מיני דרכים שניתן יהיה לסייע לאותם לקוחות ביום מן הימים שמגיעו. אבל אני בטוחה, שאתם כן בונים כל מיני תרחישים, תסריטים. הערכה שלך, שלכם, כמה אנשים יתקשו לשלם את המשכנתה בבוא הרגע? אין לנו כרגע נתון מדויק שאנחנו יכולים להגיד אותו בוודאות, כי יש המשבר הזה וגם הניהול שלו הוא מאוד מאוד דינמי. אנחנו כן צופים שאנשים יתחילו לחזור לשוק העבודה, וכן יחזרו, תקופת החל"ת הולכת תיגמר בסופו של דבר. אנחנו גם רואים היום שלא כולם עדיין מנצלים את כל מה שהמתווה מאפשר להם. זאת אומרת, אם יש אפשרות עדיין להגיש דחיית תשלומים עד סוף השנה, לא כולם רצים לבנקים ומנצלים את זה. זה אומר שהם לא בהכרח צריכים, שאולי באמת חושבים שיהיה פתרון, שחלק שאנחנו כן יודעים שחזרו לעבודה, אז לכן אנחנו לא ממהרים להשיג מסקנות. אבל מתוך 21% האלה, שזאת קצת ירידה ממאי, שאז היה שיא של 25%, כמה מהם יתקשו בסופו של דבר, מכמה מהם תתקשו לגבות את המשכנתא? זה עוד מוקדם לדעת. אני חושבת שאנחנו, שוב, אנחנו, זה תקופה, אז יש עוד חצי שנה ועד שנה עד שהמתווה יסתיים, ויש גם בנקים, דרך אגב, שהעריכו את המתווה ונתנו אפילו דחייה למשך 2 של הקרן. אז קשה להגיד עכשיו בדיוק במספרים מה יקרה בעוד חצי שנה ועוד שנה, אם אנשים יידרשו לזה. אנחנו כן יכולים להגיד, אני יכולה להגיד בוודאות, שאנחנו מאוד רגישים למצב. הבנקים קיבלו גם הנחיות מאוד ברורות לנהוג ברגישות כלפי אותם הלקוחות, לא למהר לנקוט בהליכים משפטיים, לנסות להגיע לכל מיני הסדרים כדי להקל עליהם ולצלוח את התקופה הזאת. ואם אנחנו נגיע, כשנגיע למועד הזה ונראה שעדיין יש בעיה ועדיין צריך לנקוט בעוד צעדים, אנחנו נעשה אותם. עד כמה זאת תהיה בעיה משמעותית למערכת הבנקאית בישראל, אם לצורך העניין 10% מלוקחי המשכנתאות בישראל לא יצליחו להחזיר את החוב? יש לזה המון המון השלכות ופרשניות, וצריך לנתח את זה מכל כיוון אפשרי. עדיין אני, שוב, קשה מאוד לתת אמירות מאוד גורפות, 10% או לא יצליחו, כי זה לא שחור ולבן, צריך להבין. יש פה כל מיני דרכים כדי לעמוד בהתחייבויות. לקוח נטל הלוואה, נטל התחייבות, ויש דרכים רבות כדי לעזור לו לעמוד בהתחייבות. אז אנחנו מציעים שאנחנו, כשנגיע לגשר, אנחנו נראה איך אפשר לעזור לאותם לקוחות, כדי באמת שיעמדו בהתחייבות, שאפשר למחזור.
להחזר הלוואה, אפשר לנסות לפרוס אותה לתקופה ארוכה, ואין שום, גם הלקוחות יש להם תרבות של כן לעמוד בהתחייבות שלהם, ושוב, אם יהיה קושי, ואנחנו כל הזמן נוגעים, אנחנו מקדימים את העולם אפילו, בערכה שנתנו עד סוף השנה, אנחנו הקדמנו את ה, בהרבה מדינות מתפתחות, את המתווים שהם התמיעו אצלהם במדינות. אנחנו נעקוב, אנחנו נבדוק, ונחפש דרכים כדי באמת לסייע לאותם לקוחות. כן, אתה הרי לראש המטה של המפקח על הבנקים בבנק ישראל. תודה רבה על הדברים האלה.